וחזרתי, וכמו שאתם יכולים לראות, מה זה? פה, הנה. אוקיי, אז בואו נראה אותו. מה זה? דקה זה משהו אחר, לא חשוב. אוקיי, אז זה פה. מה? אוי, נתקע לי השיפט במקלדת וזה. reset head. אוקיי. אז כמו שאתם יכולים לראות, זה הסקין של גולדן פרדי, אם אני לא טועה. ודרך אגב, זה אותו יום. אני עצרתי את הסרטון. זה אותו יום. שלא תחשבו שכאילו עבר יום, או שבוע אפילו, או משהו. ושיליתי סקין, כאילו. זה אותו יום. היום יום שבת, דרך אגב. אבל זה לא משנה. אז החלפתי סקין. סתם, כאילו. חשבתי יהיה נחמד, שם סקין. אוקיי, אז בואו נחזור למשחק. רגע, אני רק אחזיר את הדברים היפים שלי. זה כובע אחד הנדירים. כאילו לא נדיר בראש, כאילו הוא גם יפה. אני מתכוון נדיר בזה שהוא כאילו לג'נדרי וקשה להשיג אותו והכל. אז בואו נחזור דקה, אני בודק משהו.